אנחנו נגיד שלום למורנו ורבנו שנמצא איתנו על הקו מצרפת. שלום כבוד הרב. שלום שלום. מה קורה בצרפת הרב? צריכים פה הרבה רחמים על היהודים. הם נמצאים פה בסוג של גלות. לא תמיד הם מרגישים את זה. אבל אחים הכי אהובים שיש. אלה הם האחים הכי אהובים שיש פה. יש פה יהודים שמשתדלים בכל כוחם לשמור על היהדות שלהם, לשמור על הזהות היהודית, אבל יש פה התבוללות של למעלה מ-60%. למעלה מ-70% מהילדים פה לומדים במסגרות חינוך כלליות, שזה אסון גדול, כמו שאתה ודאי יודע, ואי אפשר לוותר עליהם. אנחנו חייבים ליצור איתם קשר, ואני אגיד את הדבר אולי הכי משמעותי פה לכל אחד מאיתנו. יש פה בצרפת הרבה מאוד יהודים שעלו לארץ, לא קיבלו אותם בחיבוק, לא העירו להם פנים, ואחרי כמה שנים בישראל הם חזרו לצרפת. אבל אשמים אנחנו, כל מי ששומע אותנו עכשיו. אני מבקש, אני מתחנן, אני קורא על ברכיי ואומר, אם אתה רואה יהודי שעלה מכל מקום בעולם, ארצות הברית, או מצרפת, מאנגליה, אוקראינה. או דרום אמריקה, אוקראינה. תאיר לו פנים, זה אחיך. תעזור לו, הוא לא יודע איזה בית ספר טוב, איזה בית ספר לא טוב. שלא יעבדו עליו, שלא ינצלו אותו. תן לו להרגיש הכי בבית שבעולם. ממש כך. שלא יבצר חלילה מצב שבו יהודי עלה לארץ, בגלל שהתעלמו ממנו, אז הוא חזר לצרפת. כי פה זה שאלה של זמן רק. בטוח הוא יתבלל, או הוא, או בניו, או נכדיו. בקצב של ההתבוללות שיש היום פה, גם 1,000 לומדים בבתי ספר יהודיים, 20% מהם מתבוללים. כי ראיתי, הם באים לבית ספר, בכנסת להתפלל, הם באים להתפלל, הם לא מבינים מה שהם אומרים. אז הנשמה מרגישה את הקדושה, אין ספק. אבל כמה אדם יכול להחזיק בפער כזה. וזו תוצאה מאוד כואבת. אי אפשר לחיות פה חיים יהודיים בצרפת. כשיהודי עולה לארץ, מצווה עלינו מחבק אותו בכל דרך אפשרית. אני אומר את זה בצורה הכי ברורה, זה כל יהודי שעלה וירד, זה אחריות שלנו. אני שומע שהרב אומר את הדברים מדם ליבו. הרב אומר את זה כי הוא פגש שם יהודים ויהודיות שעלו לארץ, נכוו וחזרו לגלות. כן, וגם אתה רב אבי מכיר את זה יותר טוב ממני, מארצות הברית. אני ראיתי את זה גם בדרום אמריקה. זה פשוט, יש עלינו חובה להבין אל האחים שלנו, בני אברהם, יצחק ויעקב. כשהם חוזרים לפה, לאיפה הם חוזרים? לקרחון של המס. אולי הם לא שמים לב, כי יש פה בית כנסת יפה, ויש קהילה, ויש חזן. אבל המספרים מדברים. המספרים אומרים חד משמעית. כל מי שנמצא פה, או בניו, או נחליו יתבוללו. אין פה שום ספק. או שהם יעלו לארץ. אבל יש פה 500,000 יהודים, 2/3 מתחנכים בבית הספר של נוצרים. 2/3 זה משהו מטורף. כאילו מה יצא מהם? אלה ודאי התחתנו עם לא יהודים. גם השליש שמתחנכים בבית הספר של יהודים, יש 20% נפילה. אין פה שום עתיד ליהדות, כמו בכל מקום אחר בעולם. ופה זו הגולה השנייה בגודלה אחרי ארצות הברית. אני אומר את הדברים בכאב, וזה אחריות שלנו, אחריות של כל אחד מאיתנו. אל תגיד, אני לא. תפתח את עיניך. יש לידך עולה מצרפת, תזמין אותו לשבת. תזמין אותו לשבת, שולחן שבת, תהיה לו פנים. אתה יודע, אני לא מדבר צרפתית, עדיף שמישהו מדבר צרפתית יקבל אותו, אני לא דובר אנגלית, אני לא יודע אוקראינית. אז רב אבי, למה אני מדבר? אל תדבר, אתה אלוף בזה, זה המקצוע שלך. כי אף אחד לא רוצה לשמוע את אבי ברמן. כולנו רוצים לשמוע את אבי ברמן.
הרב, אני כל כך מזדהה מה שהרב אומר. אני רואה משפחות שמגיעות, ופשוט ההבדל המהותי בין אם יצליחו בארץ ישראל או בין יקשלו בארץ ישראל ויחזרו לגלות, זה אם השכן או השכנה חיבקו אותם, אימצו אותם ועזרו להם. זה ההבדל. פעולה קלה. פעולה הכי קלה שבעולם. לעזור להם להבין את חשבון החשמל, להבין, להסביר להם מה זה חשבון ארנונה שהגיע, להסביר להם איך פותחים חשבון בנק, להסביר להם איך משיגים פלאפון, הכל, מאלף עד תף. הדברים הקטנים, נכון? שכל אחד יבוא אותם בעל פה. אבל זה נכון? ממש כך. כולנו יודעים עד כמה מתסכל הבירוקרטיה הישראלית. נסו עכשיו לעבור את הבירוקרטיה הישראלית בלי לדעת השפה. יש לי חבר שהוא רב בישראל. הוא סיפר לי שהוא עלה עם משפחתו ממרוקו אחרי ששת הימים. אומר, אבא שלו היה אדם מאוד נחשב במרוקו, המוסלמים כיבדו אותו, היהודים כיבדו אותו. הגיעו לארץ, הוא אומר, הם היו פה שנה, אף אחד לא דפק להם בדלת. אחרי שנה, אבא שלו אומר לו ולאמא, אנחנו עושים חוזרים למרוקו או לצרפת או לקנדה. אנחנו לא נשארים פה. והאמא התעקשה. אמרה, אני לא רוצה שהילדים שלי יהיו גויים. והיא ניצחה, והם נשארו בארץ. הוא אומר, הם חיו תמיד בפינה של הבית כנסת. וזכה הבן, שהוא חבר טוב שלי, הוא היום היה ראש ישיבה, היה מורב, הוא אומר, זה הכל בזכות ההתקשרות עם אמא שלי. אבל היינו, יש מקרים שהאמא לא מספיק חזקה, אולי גם היא רוצה לעזוב, ובאמת, הוא אומר לי, אף אחד לא דפק בדלת, אף אחד לא הזמין אותנו לשבת, אף אחד לא אמר לנו שלום, בוקר טוב, כלום. עלינו, היינו בשיא הכבוד, הגענו למקום, אף אחד לא מתייחס אלינו, כלום, בבית כנסת. כל אחד שאתה גבה, יש אחד יהודי שעלה מצרפת, מאוקראינה, מארצות הברית, תעלה אותו שלישי.